CultureBuzz Shalom. My name is Yoshua Sobol. I was born in Israel. I live in Tel Aviv, Israel. I'm reading from my book, Cutthroat Dog. The Hebrew title is Whiskey is Fine. את תיאוריו קוטע הנייד המפרקס שוב בכף ידו כמו פרפר, וטימברלייק אומרת לו בקול רועד מאימה, ביל, טוני השאיר לי הודעה איומה בתיבת הדואר הקולית. מה הוא אמר לך? שואל שייקספיר. אני לא יכולה לחזור על זה, היא מתייפחת בקול מרוסק. תרגעי ותגידי לי בדיוק מה הוא אמר לך. הוא אמר שהוא יחתוך לי את הלשון בסכין יפנית, והוא יישב על ידי ויראה איך הצבע נפרד מהפנים שלי, והוא הבטיח שבזמן זה הוא ישיר לי שירים בטנור הלירי שלו, ואני יודעת שהוא מתכוון לכל מה שהוא אומר. הוא לא יכול לעשות את זה, מנסה שייקספיר להרגיע אותה. הוא לא יודע איפה את. אני חוששת שהוא יודע, רואה קולה בטלפון. אני מתארת לעצמי שאחרי שאילם ראה אותי. איפה? שואל ביל. לפני הבית, היא אומרת. הלכת לדירה הישנה? לא, זה קרה ליד הדירה החדשה. מה בדיוק קרה? ירדתי ממונית, ולפני שנכנסתי לבית, פתאום ראיתי מישהו במכונית מצלם אותי בווידאו קאם קטנה. כשהוא ראה שאני מסתכלת עליו, הוא הסתלק. ביל, היא מתחננת, זה גוף אמיתי שבוכה פה ורועד מפחד, זה בן אדם אמיתי שקורא לעזרה ולא רוח רפאים. ביל, אין לי מישהו בעולם שיגן עליי, בוא תציל אותי, ביל, לפני שישאר רק הקול שלי בזיכרון שלך. תקשיבי היטב למה שאני אומר לך, מרגיע שייקספיר את היבבות שמרעידות את הנייד שלו. תלבשי בגדים גבריים, רדי לרחוב, אל תעצרי את המונית הראשונה שתגיע, ואם היא יוצרת, אל תיכנסי. תני לכמה מוניות לעבור, ורק אחר כך תעצרי מונית. אחרי שתחליפי לפחות שתי מוניות בדרך, קחי חדר במלון שלי על השם שבתעודה שנתתי לך. אל תפתחי לאף אחד. אני עולה על מטוס בעוד 4 שעות, ובשש בבוקר אני בקנדי. אגיע למלון בין 7:30 ל-8, שאחזור על מה שאמרתי. אין צורך, היא אומרת, אני זוכר את הכל. אני אראה אותך מחר. שתהיה לך טיסה נעימה, היא אומרת, ומנתקת. שייקספיר מקליק מספר. הלו טוני, הוא אומר בכל ענייני, אם אתה רוצה לראות את ויני, ואם יש לך ביצים, סע לשייקספיר ניו מקסיקו ותחכה לצלצול ממני. אני אתקשר אליך תוך 24 שעות ואתן לך הנחיות מדויקות לאן לבוא. בן כלבה, חורק קולו של טוני, אני אגמור אותך. אני אוהב לשמוע את הקול שלך, אומר שייקספיר, יש לך טנור לירי רך כמו כתיפה. אגב, אני אבוא לפגישה בלי נשק, אני רוצה לדבר איתך בארבע עיניים. אם יהיה לך אומץ לבוא לפגישה בידיים ריקות, לא תצטער, הוא מסיים את השיחה וסוגר את הנייד.